שלום לכם וברוכים הבאים למהדורת מכבי חיפה TV, המהדורה שמסכמת לכם את השבוע במועדון כדורגל מכבי חיפה. את המהדורה נפתח בדבר המשמח ביותר, המעניין ביותר, וזה אפילו לא קשור לכדורגל. גלעד שליט חזר הביתה, וגם במועדון כדורגל מכבי חיפה השמחה הייתה אדירה. בואו נשמע מה היה לשחקני ומאמן הקבוצה אלישע לוי לומר לאחר שחרורו של גלעד שליט. מאוד מרגש לראות את גלעד חוזר הביתה בשעה טובה. אני מקווה שהמשפחה תקבל אותו בצורה הכי טובה שאפשר ותתמוך בו בכל הרגעים שיצטרכו. מקווה שהמדינה תיתן למשפחה את השקט שלה לקבל את היקיר שלה בחזרה בצורה הכי טובה שאפשר, ושלא נדע עוד רגעים כאלה ומקרים כאלה. אין דבר יותר משמח מזה, זה כמובן בריאות של אנשים, זה יותר חשוב מהכדורגל ומכל דבר אחר. אני מאוד שמח שהוא חזר הביתה בשלום, ומקווה שמעכשיו החיים שלו יהיו שמחים וברודים כמו שצריך. אני שמח מאוד שמחזירים את גלעד הביתה אחרי 5 שנים, וזה באמת נותן תחושה טובה שהמדינה עשתה באמת הרבה מאמצים להחזיר אותו, ומקווה שיהיה לו רק טוב בהמשך. ראינו את זה לפני האימון, זה היה רגע מאוד מרגש מבחינתנו. האימון אפילו התעכב בכמה דקות, זה לא דבר שהוא נעום אצלנו. ישבנו וראינו את זה, התרגשנו מאוד, אני חושב שכולנו חיכינו הרבה שנים לרגע הזה. כל משפחת מכבי חיפה מאוד מאוד התרגשה ושמחה, כמו כל עם ישראל, עם החזרה של גלעד. אני חושב שבאמת זה המקום, עם השמחה שלנו, כולנו מבינים את הכאב של המשפחות השכולות, אבל מצד שני שמחים בשמחה של משפחת שליט. וברור, זה מיותר אפילו לדבר, מאוד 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 מרגש. גם צוות מכבי חיפה TV מצטרף לברכות ולשמחה ומקווים שגלעד יחזור למסלול השגרה במהרה. הליגה האירופית חוזרת אלינו, וביום חמישי תארח מכבי חיפה כאן באצטדיון קריית אליעזר את סטיה בבוקרשט הרומנית. ברביעי בשעות הבוקר ערכה מכבי חיפה את מסיבת העיתונאים המסורתית, ומיד לאחר מכן את האימון המסכם טרם כנסת החג. בואו נשמע מה אל אלישע לוי וליניב קטן לומר במסיבת העיתונאים. חג שמח לכולם. אין ספק שאנחנו שמחים, לחזור הביתה. אנחנו מזמן לא שיחקנו בבית, ואני מקווה שאנחנו נדע לנצל את זה, שהקהל יבוא וידחוף אותנו בכל הכוח, ושנשחק כדורגל טוב וגם נעשה תוצאה טובה. ראיתי את הקלטות של סטיאבה, קבוצה חזקה, אגרסיבית, מנוסה, מהירה, כפי שאמרתי קודם, אבל הם, גם הם מאוד דומים לנו, בסך הכל הכללי הם פתחו את העונה לא טוב, והם החליפו הרבה מאוד שחקנים, ויש, כמו שקורה בכל קבוצה, יש שחקנים פצועים, והמשחק יהיה קשה, זה ברור, המשחק יהיה קשה, ואני מקווה שאנחנו נדע לנצח אותו. אני מרגיש טוב לקראת מחר, אני מוכן למשחק, כמו כל השחקנים, כמו כל הקבוצה, כמו שאלישע אמר, בקריית אליעזר, לעיני הקהל שלנו, שאני מקווה מאחר שקריית אליעזר יהיה מלא, כי זה מאוד חשוב לנו. אנחנו נבוא ונעשה משחק טוב, ניתן לעצמנו את המקסימום, כי אני חושב שבאירופה יש לנו מה לתת, יש לנו הרבה מה להראות בקבוצה הזו, ואני מאוד מקווה שמחר נעשה משחק טוב. עוד קצת חדשות לקראת המשחק הזה, צמד הבלמים איציק כהן וסארי פלח סובלים ממתיחה ולא יהיו בסגל. זמן ההחלמה הצפוי הוא כ10 ימים, נאחל להם רפואה שלמה. באצטדיון צפויים להיות כ12,000 ירוקים ביציעים, כאשר ביניהם יהיה גם רז מוסקוביץ'. רז בן ה-12 הוא שחקן מחלקת הכדורסל של מכבי חיפה, אשר הושפז לפני כחצי שנה בבית החולים במצב קשה. למשחק הוא יגיע באמצעות אמבולנס מיוחד, בתקווה שחוויית המשחק והאווירה באצטדיון תסייע במעט בשיפור מצבו. אם עוד אין לכם כרטיס ואתם לא רוצים לפספס את ההצגה שמכין הקהל הירוק ליום חמישי, עוד לא מאוחר לרכוש, ואתם יכולים לעשות זאת דרך אפליקציית רכישת הכרטיסים בדף הפייסבוק של מכבי חיפה או בקופות גרבר. שריקת הפתיחה בשעה 7:05, וזה הזמן לאחל בהצלחה לירוקים, תביאו לנו ניצחון. לפני שנסיים עוד מהדורה של מכבי חיפה TV, רק נזכיר לכם שבעוד שבועיים משחק הגומלין מול סטיה בבוקרשט, ובאתר הרשמי של מכבי חיפה מוצעת לכם חבילה במחיר אטרקטיבי במיוחד לטיסה, פלוס שהות ברומניה. ככה שאם אתם בעניין אבל לא ידעתם איפה להתחיל והיה קצת יקר, אז אנחנו עשינו בשבילכם את כל העבודה בחבילה אחת שכוללת הכל, בלי יותר מדי כאבי ראש. כל זה כאמור באתר הרשמי של מכבי חיפה. אנחנו מסיימים, שיהיה לכולם חג שמח, ניפגש במהדורה הבאה של מכבי חיפה TV.